שהבטחתי הסוכריה משולחנו של בנטור, גיא. טוב, תודה רבה. טוב, אני מסכים עם כל מילה שנאמרה פה. אני רוצה להגיד משהו, כשחברה באה לחפש עובד, ותחשבו על זה כאילו זה אנלוגי לרכישה הכי גדולה שאתם עושים בחיים, פחות או יותר. אתם קונים בית, או אתם קונים את המכונית החדשה, אתם לא רוצים לעשות טעות. למה? כי טעות הזאת תעלה לכם הרבה מאוד, בסופו של דבר. ובעולם של גיוס עובדים, נגייס את העובד הלא נכון, אנחנו נרצה להגיד לו שלום אחר כך, אז כשאנחנו נרצה לחפש את העובד הבא, זה יהיה לנו מסובך. דבר שני, אם אנחנו נצטרך להגיד לו ללכת הביתה, לא בטוח שאנחנו נקבל מקום לגייס עובד במקומו. זה לא כל כך פשוט, ומגייסים במשורה, זאת אומרת, לצערי לא כולם כמו אינטל מגייסים 1,500 עובדים במדינה כמו שלנו בשנה, מגייסים במשורה וקשה מאוד להשיג משרות פתוחות. אני צריך 3 מהנדסים, בדרך כלל אחרי מלחמה של שנה אני אקבל מקום למהנדס אחד. אני לא רוצה לטעות. עכשיו לא אכפת לי עם המהנדס שיבוא, וזו אמירה אמיתית ותאמינו לה. לא אכפת לי איך הוא נראה, באיזה שפה הוא מדבר, לא אכפת לי כלום. מה שאכפת לי, בסופו של דבר, זה שהוא יתאים לי הכי טוב בעולם. וגם לא אכפת לי מה המנכ״ל שלי אמר. זה לא רלוונטי לשום דבר, כי בסופו של דבר, המנכ״ל שלי, אותו אחד שאמר שהוא רוצה לקבל חרדים, הוא רוצה לקבל שחורים, הוא רוצה לקבל ערבים, הוא מודד אותי לא על זה, הוא מודד אותי על התפוקה שלי היומיומית. ולכן, אם אני צריך להוסיף בן אדם חמישי לצוות שלי, אז בן אדם החמישי זה 20% מהקבוצה, יש לו חשיבות אדירה. אני לא רוצה לעשות טעויות. אז הכי קל לי לקבל מישהו שהוא דומה לי. זה אני אומר לכם, וזה מהחיים, זה מה יש. אין ישר להתחמק מהעובדה הזאת. לכן, כשבא מישהו שהוא מתנהל אחרת, מתנהג אחרת, מישהו שאני לא מכיר, עוד לא עבדתי עם מישהו כמותו, פתאום זה נעשה מסובך. פתאום זה נעשה מסובך, ובגלל זה יש מקום ליוזמות כמו קמאטק שנסות לפתור את הבעיה הזאת. אנחנו לא, קמאטק לא צריכה להיות, ואני מצטער מוז'יק, זה לא עבודה לחיים. זה לכמה שנים עד שיהיה מסה קריטית, מפני שאם אני מחפש עובד חדש, ואני מכיר שלמנהלים, החברים שלי, שיושבים מידי, יש כמה עובדים חרדים, אז זה כבר לא מפחיד אותי. פתאום חרדי נראה לי כמוני. אז כבר את המשוכה הזאת עברתי. אז זה אולי הדבר הראשון והכי חשוב שתבינו. וכשאתם באים, מדובר על EQ ועל IQ ועל דברים, הכל נכון. אבל מחפש את מי שהכי מתאים לי, ועל זה מבוסס הכל. עכשיו, על כל משרה שאנחנו מפרסמים בעיתון, על כל משרה שנפתחת, אנחנו מקבלים מאות ולפעמים אלפי קורות חיים. בתהליך הסינון, הוא קטלני, הוא לא מרחם על אף אחד ולא כלום, והוא לפעמים תלוי על איזה מילה שכן כתבת או לא כתבת בקורות חיים. ואנחנו פשוט שמים את הקורות חיים בבקט, אנחנו מסתכלים עליהם כמה שניות, אנחנו לא קוראים אותם, ובטח לא בסינון הראשוני, הוא מקבל 1,000, אתה רוצה 1. אז אתה מתחיל בכל מיני שיטות, שלפעמים שיטות נכונות והן לא נכונות, ואפשר להתווכח איתן עליהן עד מחר, אבל זה פשוט שיטות על מנת לקצר את התהליכים ולהפוך אותם לאפשריים בכלל. רוצים ציון מעל 90 בחברות מסוימות. זה רלוונטי אם אתה תהיה עובד מוצלח, עובד מוכשר, עובד חרוץ? לא תמיד. לפעמים כן, זה אומר משהו עליך, כי זה אומר על הלימודים שלך וכן הלאה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד תיאוריה שעומדת, וגם ניסיון שעומדים מאחרי הסיבות למה ממוצע ציונים הוא חלק מתהליך הסינון. אבל זה לא תורה מסיני, וזה לא, זה לא בהכרח הדבר הכי נכון. לפעמים מתברר, בגלל זה אגב, הנושא של חבר מביא חבר הוא מאוד מאוד חשוב, יש לך איזשהם איכויות, ואז אתה צריך, והציונים שלך הם לא למשל גבוהים במיוחד. אבל צד שני, חברים שלך יכולים, או מאמינים שאתה יכול מאוד מאוד לתרום לארגון, ואז הם יכולים פשוט להוביל אותך באיזשהו מסלול ולעקוף את אותה מסננת אכזרית שבכלל לא מתייחסת אליך כבן אדם. אז קודם כל תקחו את זה בחשבון, האיכויות שלכם לא בהכרח באות לידי ביטוי בכל תהליך הסינון. אתם יכולים ליפול על הדברים הלא נכונים, אפילו שאם אתם הבן אדם הכי מתאים בעולם לעבודה מסוימת. לכן באמת להפעיל קשרים, להשתמש בחברים שלכם, נורא נורא חשוב, כי הם מכניסים אתכם בדלת, הם נותנים לכם, או מהירים אתכם בזרקור לרגע במערכת הגיוס של הארגון, נותנים לכם עוד סיכוי, עוד איזשהו דרך להיכנס פנימה. אז זה משהו שגם מאוד מאוד חשוב שתבינו. וגם חשוב שתבינו,
בכל מקרה, כמו שאמרתי, זה תהליך, כשאני מגייס בן אדם, אני לא, אסור לי לעשות טעויות, אתם צריכים למכור את עצמכם. זאת אומרת, אתם באים אליי, אני בסוף הרעיון צריך לחשוב שאתם הבן אדם שהכי מתאים לי. וגם אז זה לא תמיד יעזור לכם, מפני ש... אז הגיעו 100 קורות חיים, נגיד החלטנו לראיין 10, שזה אחוז גבוה, זה לא תמיד המצב, אנחנו נגייס 10, עכשיו יש מראיינים שונים, כי בדרך כלל לא בן אדם אחד יכול לראיין, ולכל אחד יש את הפייבוריט שלו. אז זה שאתה מאוד מאוד הצלחת אצל מראיין מסוים, זה לא אומר שעברת, מפני שמתחרים על המשרה הזאת, עוד אנשים. מה שאגב אומר, שאסור להתייעץ, צריך להכיר את התהליך הזה. אז יש פה עניין שהוא דו צדדי. אחד, זה מהצד שלכם, לבוא מוכנים להכיר את העולם הזה, זה יעזור לכם בכלל להבין איך זה עובד ואיך אתם צריכים לדבר, איך אתם צריכים לפנות, איך אתם צריכים להיראות. זה מהצד שלכם, ופה אנחנו ככמה טק באים, רוצים לעזור לכם על כמה שניתן, ולמה צריך עוד פעם, למה אנחנו צריכים להיות פה היום? כי אין מסה קריטית עדיין בתעשייה, ואתם לא מכירים מספיק אנשים שעובדים בתעשייה שיעזרו לכם. ושכשאני הלכתי לחפש עבודה, אז היה באמת בשנים הראשונות אולי של ההייטק בישראל, אבל היו לי הרבה מאוד חברים שכבר עבדו בתעשייה הזו. זה היה אי שם בשנות ה-80. היו לי מספיק חברים שעבדו בתעשייה הזאת, אז אני ידעתי, מה שאני מספר לכם, חלק מזה כבר ידעתי, כי היה לי מי לדבר. אתם לא מכירים, אז מה, מי תתייעצו? אז אנחנו פה בשביל לעזור, במידה מסוימת. יש את הצד השני. אמרנו שאנחנו צריכים מסה קריטית בתוך הארגון על מנת שיהיה קל לקבל אתכם, כאנשים שקצת שונים ממני, אני לא חובש כיפה, אני לא חובש ציציות, אני לא מכיר בדיוק את כל הניואנסים הקטנים של המנהגים. אז גם צריך לעזור בחברות ולתת את הפוש הזה. ובדיוק כמו שהם אמרו, שב-IBM הם ייתנו את הפוש הזה, זו ההבטחה שהם נתנו למושג. זה מאוד מאוד חשוב, צריך להתניע את התהליך הזה, אנחנו עובדים על זה, כי אנחנו עובדים באמת להכין את החברות, ולהכין את המגייסים בחברות על מנת שיכולו לקבל מישהו שהוא שונה מהם. במקרה הזה זה חרדי. אז זה משהו שאני חושב שחשוב מאוד שתדעו, כמובן שזה רק אפשר לצלול לפרטים ולדבר על זה עד מחתיים, כי יש פה הרבה מאוד פרטים. אבל דבר אחד נאמר, ואני יודע, יש לי שנייה בדיוק, דבר אחד נאמר, אני רק רוצה לחדד אותו. אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, שלא תבינו לא נכון, אנחנו עושים טובה רק לעצמנו. אנחנו צריכים אתכם, בדיוק כמו שאתם צריכים אותנו, אנחנו צריכים אנשים טובים ואין מספיק. אין מספיק. אנחנו מחפשים כל הזמן את הטלנטס הכי טובים בעולם בשביל מה שאנחנו עושים, ואנחנו מחפשים ואין מספיק בארץ, אז אנחנו הולכים למזרח אירופה, אנחנו הולכים להודו, ואנחנו הולכים לעוד מקומות, ואנחנו צריכים אתכם. זה כל מה שאתה תגיד.